סבא זאב, איש קשה, איש נוקשה, איש שהמילה רחמים היא לא ממש מופיעה בלקסיקון הרגשי שלו, ודבר, הדלק הרגשי שמניע אותו זה נקמה. וסבא זאב, האביב של סבא זאב, המייסד של השושלת, כך מסופר בספר, נתן לשלושת בניו שמות של חיות, בדיוק דיברנו על זה היום בבוקר בשיעור, דוב, זאב ואריה, כן? שלוש חיות שצריכות לשאת את השם שלהם עם כל משמעויותיו. ואני מצטטת מהספר, גמרנו עם כל הינקל והשמרל והמוטל, מעכשיו יהיו פה דובים וזאבים ואריות, הוא אומר, סבא זאב. אבא, סליחה. ואכן דובים טורפים וחיות רעות אחרות עוברות כחוט השני לאורך העלילה. ואני רוצה שתשימו לב, יש פה סיפור על משפחה, אבל משהו קורה במשפחה הזאת והוא משהו קשה מאוד. משהו שגלומה בו אנרגיה של אלימות, של נקמה, בגידה, שקרים, מוות של ילדים, ובעיקר קשר שתיקה סביב המוות הזה. וכל הדברים האלה סוחבים את כל הדמויות כמו איזה משקולת כבדה לתוך העבר. כשברקע, באיזשהו אופן מנוגד, אבל גם משלים, ניצב כל הזמן הטבע המיתי, הטבע של אריות ושל נערות ושל בריכות וסלעים ונחשים ותנינים ודובים, טבע שמקרין איזושהי רוח אחרת, הייתי אומרת אפילו רוח קמאית על הרומן הזה. אני רוצה לפתוח ולתת לכם את התחושה, תודה, לתת לרומן את הדיבור שלו, ואני קוראת את הפתיחה, את שיחת הטלפון. הטלפון הסלולרי צלצל. הבחור הגבוה, הבריא הבשר, הציץ בו ואמר לאישה שאימה סעד, אני מוכרח לענות, תכף אני אחזור אלייך. הוא יצא אל הרחוב, מנסה לכנס את קרסו הקטנה. עוד לא הסכין לה, ובכל פעם הפתיע אותו מחדש מול הראי, נגד החגורה, במבטי בת זוגו, כשנע מעל לגופה. הלו? הכל המוכר ענה לו. 9 צלצולים ספרתי, נתת לי לחכות. סליחה, אני במסעדה ויצאתי החוצה. יש לנו בעיה. אני שומע. אני אסביר לך בשכל ובזהירות ותשתדל לענות לי באותה צורה. בסדר. אתה זוכר את הטיול שטיילנו בטבע? היום בבוקר? מה אמרתי הרגע? בשכל ובזהירות, בלי זמנים, בלי ימים, בלי שעות. סליחה. היה טיול נחמד. שתיקה. לא שמעת מה אמרתי? היה טיול נחמד. שמעתי. לא ענית לי. ביקשת בשכל ובזהירות, מה יכלתי לענות? מה זה יכלתי? איך אתה מדבר איתי עברית כזאת? תגיד יכולתי. בסדר. בסדר לא מספיק, תגיד מה יכולתי לענות. הבחור כינס את קרסו עוד והתרבה באחד. מה יכולתי לענות? יכולת לומר אם אתה מסכים או לא מסכים למה שאמרתי. על מה? על הטיול בטבע שלנו. אני מסכים. היה טיול בטבע נחמד מאוד. היית צריך לענות מיד, פעמיים נתת לי לחכות. קודם בצלצולים ועכשיו בתשובות. סליחה. אף פעם אל תיתן לי לחכות. בסדר. אתה זוכר את הזולה שישבנו בה בסוף הטיול? בטח, בוואדי, מתחת העץ חרוב הגדול. מה אמרתי? בשכל ובזהירות, בלי זמנים, בלי מקומות, בלי שמות. לא אמרתי שמות. אמרת חרוב, לא? הבחור יגרף בעדינות את כף ידו הימנית והתבונן בה. חבושה הייתה בתחבושת לבנה ורק קצות אצבעותיו הציצו ממנה. עיניו קטנות וקרובות זו לזו נעצמו לרגע ונפקחו כמו מתוך כאב ששב ומתעורר כשנזכרים ברגע לידתו. אני משערת אותו בדמיוני. עומד מחוץ למסעדה, מתבונן במגפיו, מרים מעט את שוקו השמאלית, מחכך את חרחרתום הרבוע הנוצץ של המגף במכנס הימני, ואני שומעת את בן שיחו ממשיך. אילו אמרת רק חרוב, מילא, רק גדול, לא נורא. אבל החרוב הגדול, גם שם עצם וגם שם תואר וגם עם ה' הידיעה, זה כמו להגיש על צלחת. בתיאבון, תאכלו בבקשה. לא סתם עץ חרוב, לא סתם חרוב גדול, ולא סתם חרוב גדול, החרוב הגדול בוואדי. זה ניסוח שמצמצם מאוד את האפשרויות. בשביל זה בדיוק המציאו את השפה, שדברים יהיו ברורים. אבל בשבילנו, כל מה שברור רע מאוד. אתה מבין? כן, סליחה. מספיק לבקש סליחה, פשוט שים לב, בסדר. טוב, עכשיו לעניין. העניין הוא ששכחנו שם משהו. את הגזייה שעשית לנו תה, יותר חשוב. הכפית של הסוכר, היינו מנהלים שיחה כזאת על כפיות, תחשוב טוב ותיזכר. תשתמש פעם אחת במוח שלך כמו שצריך. גם מוח קטן משיג תוצאות אם מפעילים אותו נכון.
וכשתיזכר אל תאמר מה זה. תאמר רק, אני יודע על מה אתה מדבר. אני חושב, שתיקה. שוב אתה נותן לי לחכות? שתיקה. נזכרתי, אני יודע על מה אתה מדבר. עשה לשם ותחפש ותמצא ותביא לי את זה. כמה דחוף? אם מישהו ימצא את זה לפנינו זה יהיה רע מאוד. חצי דקה ואני אצא. אני אחפש שם עם פנס. מקרה אבוד, זה מה שאתה, מקרה אבוד. קודם יכלתי, ועכשיו אני אצא ואני אחפש. אני אצא ואני אחפש. תגיד, אני אצא ואני אחפש, עם צרה באלף של אצא, וחטף פתח באלף של אחפש. אני רוצה לשמוע אותך אומר משהו נכון סוף סוף. אני אצא ואני אחפש. ואל תרגיז אותי יותר, סליחה. ואל תצא לשם עכשיו עם פנס, חושך עכשיו. מישהו עלול להבחין באור מרחוק. תשכים מחר, על הבוקר, על השחר, ואל תחנה במקום הרגיל, תמצא מקום אחר, תלך עוד קצת ברגל, תגיע לשם עם אור ראשון ותתחיל לחפש. בסדר. איך היד? בסדר. כואבת? פחות. שמת תחבושת? מה פתאום? שלא תקבל לנו קלדת פתאום. לא. ותשחרר כבר את הבטן, אני מרגיש את זה גם בלי לראות אותך. יאללה, שלח את החברה שלך הביתה ולך לישון. אתה צריך לקום מחר מוקדם, לא צריכה לדעת באיזו שעה יצאת. וזאת הפתיחה של 2 דובים, ושיחת טלפון שההמשך שלה, אנחנו מקבלים אותו רק בחלק הרבה יותר מאוחר של הרומן, ואני חשבתי להתחיל במשהו אחר, אבל אני דווקא רוצה להתייחס לעניין הזה, תוך כדי שקראתי, לעניין הזה של השפה והיחס שלך, אפילו בפתיחה של הספר, 2 דמויות מדברות בשיחת טלפון, ההקפדה, המודעות, הייתי אומרת הכמעט קנאות לעברית, שהיא חוזרת המון פעמים בתוך הרומן הזה, תכף נדבר גם על התכנים שלו, אבל משהו שם, כל צרימה, כל הסתה, היא נתקלת באיזה מישהו שדואג לתקן, אם זה רותה, ואם זה פה בשיחת הטלפון, ואני רוצה לשאול אותך באמת, כי אני חושבת שזה אחד הדברים המובהקים שעולים מתוך הספר הזה, וגם כמובן מספרים אחרים, הקנאות, הייתי אומרת, הכמעט דתית לעברית. משהו. כן, אבל הקנאות האישית שלי לא נוגעת לתיקון שגיאות כמו שהאיש הזה בטלפון עושה. אני לא מתקן אנשים שאומרים אני אצא ואני אחפש, זאת בעיה שלהם. אני מתקן פה ושם, א', אם זה אנשים שחשוב לי שידברו נכון, ב', אני עלול לתקן שגיאה שהיא באמת צורמת במיוחד, ומה שיותר חשוב לי בנוגע לשפה הוא העושר שלה, ופחות, אני בעצמי, תוך כדי דיבור, אני שם לב שאני עושה שגיאות בעברית, הייתי צריך להגיד ופחות, ואמרתי ופחות, כי העברית היא שפה שגורמת לדובריה בתקופה הזאת לדבר בשגיאות. זאת אומרת, היא מתפתחת בקצב כזה שהיא מייצרת אי ביטחון בנוגע לשימוש בה, בעיקר בשפה המדוברת. גם רותה אגב עושה פה ושם שגיאות, אבל לה יש שפה שאני אוהב. יש לה שפה עשירה מאוד, שפה שמכירה רבדים שונים של תולדותיה. אבל אני יצרתי את הפושע הזה, 2 אלה הם פושעים שמדברים, הם רוצחים, והם, התיקון הזה נועד יותר כדי לייצר איזה דמות של פושע פסיכופת, זאת אומרת, רוצח שנתפס לתיקוני לשון, שזה מה שמטריד אותו, זה מאפיין אותו כמופרע, וגם יצרתי אותו קצת, לא רק בעניין השפה, אלא גם במראה שלו, הוא דומה לי לגמרי. כתבתי אותו, הוא נראה כמוני. הוא נמוך, יש לו משקפיים עגולים, הוא חובש מגבעת קש רחבה שהם יוצאים בקיץ, אני כל הקיץ מסתובב עם מין מגבעת כזאת. גם לו יש קרחת מתחת המגבעת. וזה עשיתי כדי לשעשע את עצמי קצת במהלך הכתיבה, כי את יודעת, אני כמוך יודעת, זו עבודה ארוכה מאוד. אני רוצה לפתוח באמת אבל באיזשהו וידוי. אני קראתי את הספר הזה פעמיים. פעם אחת סמוך ליציאתו, ופעם שנייה לקראת המפגש שלנו. ובקריאה השנייה התחדדה לי מאוד תחושה חזקה שהיכולת שלך לגעת בחומרים כל כך קשים, משפחתיים, אינטימיים, בתוך הספר הזה, קשורה קשר הדוק לבחירה שלך ברותה, לבחירה שלך לתת לאישה
לספר את הסיפור. אם אני רק מצטטת רגע מעמוד 36, איך היא אומרת, אני כותבת כי יש סיפורים שעדיף לכתוב מלספר, כי לא נעים להרגיש את המילים שלהם בתוך הפה. במקום שיהיו כמו עקרבים ונדלים על הלשון, עדיף שיזחלו על הנייר ויטפטפו את הרעל שלהם עליו. ואני רוצה לשאול אותך על הבחירה לכתוב דרך נקודת מבט של אישה, סיפור שהוא מאוד מאוד גברי, שהוא מאוד אלים. מי זאת רות התבורי? איזה מין אישה היום? ומה היה הרגע שכאילו אתה הבנת, או שמראש הבנת, שהיה איזה רגע כזה שהבנת שאת הסיפור הזה צריכה לספר אישה? אני הבנתי די מההתחלה, זאת אומרת, השפה העברית כופה עלייך דקדוקית, להגדיר ברגע שהגיבור המספר אומר אני אוכל או אני אוכלת, ברור אם הוא גבר או אישה. אבל אני לא כל כך מתייחס לזה כאל כתיבה מפיה של אישה כמו כאל כתיבה מפיה של רות התבורי. זאת אומרת, אני לא חושב שהיא מייצגת את המין הנשי. בעצמך אמרת שיש בה חריגות מסוימת, היא גם מודעת לחריגות הזאת. וכמו שכתבתי בעבר, מפיהם של 6 גברים מספרים שכל אחד מהם שונה זה מזה שינוי גדול. הפעם כתבתי ממספר שהוא אישה, והוא שונה מהמספרים הקודמים, כמו שגם הם שונים זה מזה. וידעתי שעלולים להתאפס לעניין שהפעם זאת אישה, והאם כבר קיבלתי מכמה וכמה קוראים וקוראות הערות בנוסח, אתה בכלל לא מבין את הראש הנשי, והערות בנוסח הפלאת לכתוב מפיה של אישה, ואני חושב ששניהם טועים. זאת אומרת, אם הפלאתי לכתוב מפיה של רותה. אם נכשלתי בהבנת הגיבורה שאני עצמי המצאתי. אבל אני יכול לומר לך דבר אחד, שאני התחלתי את הספר הזה לפני 7.5 שנים, כתבתי 1.5 שנה, והרגשתי שאני לא מתקדם, שאני כותב המון חומר אבל אני לא מתקדם, נטשתי אותו, כתבתי 2 ספרי ילדים, כתבתי את ראשית על התנ"ך, כתבתי את הדבר היה ככה על סבתא שלי, והספר הזה חיכה מסיבה אחת שאני לא הצלחתי לנסח את העברית המדוברת של רות. לא יכולתי לכתוב מפיה עד שלא המצאתי את העברית שלה, את העברית המדוברת, לא העברית הכתובה, לא היא כותבת, מדברת וכותבת ספרי ילדים. עד שלא פתרתי את העברית שלה, שהיום כשאני קורא אותה היא נראית לי זורמת וטבעית לאישה הזאת, לא יכולתי להתקדם. וכשהבנתי שאני צריך להתרכז בעברית הזאת ולהבין אותה, השקעתי בזה את המאמץ הנחוץ, ואז התחלתי לרוץ. אבל הייתה איזו אישה שמה לנגד, אישה מסוימת? מאחורי הכתף, 2 נשים. אישה מסוימת שדומה לרותה? יש ברותה... או סך כל הנשים. יש ברותה כמה דברים שמזכירים אותי. יש ברותה כמה דברים שמזכירים את החברה שלי, את בת הזוג שלי. למרות שהעברית שלהן היא לא דומה לגמרי. העברית של רותה דומה לקרובת משפחה שיש לי, גם כן לא זהה, אבל יש דמיון, ואני הלכתי לאישה הזאת ושוחחתי איתה ארוכות, היא לא הבינה מה נפלתי עליה. כי לא אמרתי לשם מה אני... רציתי לשמוע אותה מדברת, ודובבתי אותה. אבל היא לא דמות מסוימת שאני מכיר אותה. תקופה ארוכה במשך הכתיבה מאוד רציתי להכיר אותה. גם עכשיו הייתי שמח לפגוש אותה, אבל במנות קצובות. זאת אומרת... לא היית חי איתה. אני לא חושב. תראי, בערך באמצע הכתיבה, הבן שלי, שהוא בחור בן 29, ביקש בראשונה, בתולדותינו המשותפות, ביקש לקרוא קצת ממה שאני כותב. ומהטיוטות. נתתי לו 50 עמודים, זה היה בשלב עוד בשנה וחצי הראשונות האלה. נתתי לו 50 עמודים, השפה שלה באמת הייתה לא מגובשת, והוא החזיר אותם בהבעה די ביקורתית, ושאלתי מה דעתו, והוא אמר, רות החופרת. ומעניין שכמה זמן אחרי זה נתתי לאברהם יבין, שאת מכירה אותו, העורך מעם עובד, גם לקרוא חומר גולמי, עוד לא לעריכה, רק להביע דעה. והוא אמר אותו דבר, אבל בעברית של עורך בן 80 ומשהו, רות המרבה להג. אותו דבר, פחות או יותר.